ליגת הבורסה לניירות ערך. שבוע בדיוק אחרי הניצחון הגדול של ביתר ירושלים על מכבי חיפה, עשה תיאבון לאוהדים המקומיים. והנה הם כאן הערב במספרים גדולים יותר מהשבוע שעבר, ביתר עם אלפי אוהדים כאן בטדי. הפועל תל אביב גם עם נוכחות מרשימה, פחותה מזו של חיפה בשבוע שעבר, אבל עדיין יש כאן אוהדים שבהחלט נשמעים, אוהדים אדומים שנשמעים כאן ביתים. הנה השחקנים עולים אל קר הדשא, ביתר ירושלים השלישית בטבלה עם 43 נקודות, ולפועל תל אביב השביעית עם 32. הפועל רוצה להיות בשישייה הראשונה, בשבוע הבא יש לה דרבי מול מכבי, משחקים קשים, ואין מקום וזמן לאבד נקודות, אומרים. שתי הקבוצות באות שיש להם הרבה על מה לשחק, ביתר ירושלים מרגישה את באר שבע בעורף שלה, והמקום השלישי לא מובטח לה. ולכן היא חייבת לשחק עליו אם היא רוצה אירופה. מבחינת הפועל תל אביב כבר אמרת הכל, פלייאוף עליון תהיה כמו אליפות אחרי השנה שיעברה. ענן ממן ואלירן עטר הצטרפו לביתר וערכו פרמיירה מוצלחת מאוד בשבוע שעבר, בעיקר עטר שגם הבקיע את שער הניצחון, אבל גם ממן היה נהדר. היום משחק שני, עוד כמה אימונים ועוד כמה תרגולות עם החברים. אבל עכשיו תנו את הכבוד שמגיע לאחד מהגדולים ששיחקו כאן בירושלים, רונן חרסי. איזה שחקן גדול ששימח כאן את אלפי אוהדים של ביתר וגם את אלה של הפועל. הוא גם היה שם, אלי אוחנה היה פרטנר שלו שנים רבות, איזה, והוא כאן איתנו. איזה צמד חלוצים הם היו באמת בשנים הגדולות של ביתר. זכיתי לזכות לידו בדאבל עם תינוקות קשטן, אז הוא גם זכה בביתר, גם בהפועל תל אביב, אחד מגדולי החלוצים שהיה לנו בכדור. מספר 10, בצהוב שחור, רונן חרסי. הנה השיר המפורסם באדיבות רוני דיון המגדי. ראוי להיכל התהילה של הכדורגל הישראלי בכלל. עשה דברים גדולים גם בנבחרת ישראל, גם בהפועל תל אביב. דלדה פול רמת גן כמובן, רונן חרסי, שישאיר משהו מההשראה שלו על המגרש של החלוצים יתפקו. אנחנו עם התקווה, יהודה קיסר, זהב הבן, הם איתנו כאן. בין ביתר להפועל תל אביב. הפועל התאוששה מהחמישייה הכואבת שהיא ספגה ממכבי חיפה. היא ניצחה בשבוע שעבר 2-0 את קריית שמונה בשני פנדלים של אורי אלטמן, וגם היום קלינגר צריך בעיקר את אלטמן שיוציא אל הפועל, אבל יש לידו גם את חרסי. תכף נדבר על ההרכב של הפועל, תחילה אומרי ההרכב של ביתר.
כן, רוני לוי ממשיך עם אותו הרכב, אותה רביעה אחורית וניצן שעבדו טוב מאוד, קריאה ואלי מוחמד מאחורי חנן ממן, שיצריך לעשות תנועות עומק לכיוון אזולאי, עטר ופלומה באגפים בשביל לעשות האחד על אחד, והרכב עם הרבה מאוד שחקנים יצירתיים, גם הבלמים והמגנים שלה עם מחשבה התקפית, היום כבר מצפים להרכב הזה להרבה אחרי שבוע שעבר מול מכבי חיפה. יגאל פריד הוא השופט הראשי בערב הזה כאן בטדי. הנה הדור הצעיר שגם מעניק לו את כדור המשחק. אורל גני, הקפטן האדום מול אופיר קריאף, הקפטן של ביתר ירושלים בהדרו של דן איינבינדר. אלי חכמון ישגיח על הנעשה מאחורי המסכים. אלה ארבעת המקרים שעבר נכנס לפעולה, שערים, בלטות עונשין מ-11 מטר, אדומים וטעות בזיהוי שחקן. הסיבוב הראשון, הפועל תל אביב ניצחה, ביתר ירושלים כמובן, ניצחה בבלומפילד 1-0 משער של פרדי פלומה. היא רוצה לחזור ולנצח בבית את הפועל תל אביב, זה כבר לא קורה 7 שנים. הנה 11 של קלינגר. כן, קלינגר אחרי טראומת משחק החוץ האחרון שלו נגד מכבי חיפה, חוזר יותר ליסודות שלו, בשלישייה שכוללת את לקס ואייזר באמצע עם ספירובסקי שיצטרך לשלוח למעברים את אלמן, ברשצקי ודמרי שמקבל סוף סוף אחרי הרבה מאוד זמן את חולצת ההרכב, אולי כדי להראות לניר קלינגר שהוא יכול עדיין לעשות משהו, אבל כרגיל ההתקפה כולה תהיה תלויה באלמן, ודגני יצטרך להניג את ההגנה למשחק מצוין נגד ההתקפה של ביתר ירושלים. בסך הכל פעם חמישית בלבד שעומר דמרי עולה ב-11 של הפועל תל אביב בעונת 2019-20, אבל אין כמו משחק גדול כדי להמציא את עצמך מחדש. זה מה שאתה עשה בשבוע שעבר, זה מה שדמרי ינסה לעשות הערב. בשבוע שעבר היו כאן 19,000 צופים, הערב יש כאן יותר, תכף נקבל את המספר המדויק ונגיד לכם אותו, אבל הקהל של ביתר שהגיע בשבוע שעבר באזור ה-12-13,000, היום כבר יש כאן יותר אוהדים צהובים שחורים. יצאנו לדרך, ביתר ירושלים מארחת את הפועל תל אביב, המשחק האחרון של המחזור ה-24 בליגת הבורסה לניירות ערך, וכבר במהלך הראשון עומר דמרי מתוקל שם על ידי עלי מוחמד, שניהם על הדשא. 20 שניות על הדשא, וזה קרה לפני 10 שניות. כן, 10 שניות על הדשא, וזה התחיל בעיקר מההתלהבות של דמרי להגיע וללחוץ כדי לקבל את המקום שלו בהרכב. אלי מוחמד מוסר את הפס, ומיד אחרי זה גם דורך על דמרי, לא נעים בכלל. מקווה בשביל שניהם שהתאוששו. הדריכה של אלי מוחמד הייתה מיד אחרי שהוא נתן את הפס, דריכה כואבת מאוד. הגוף עוד קר, זה כואב שבעתיים, אבל הבשורה החשובה מבחינת שני המאמנים, ששני השחקנים על הרגליים מתפקדים כהלכה. בדריכה סובב את הקרסול וגם הוא צולע במרכז המגרש. האמת שהוא יותר צולע אפילו מדמרי שכבר רץ כרגיל. מקס גרצ'קין בצד שמאל של ביתר ירושלים, היו לו מהלכים יפים מאוד בשבוע שעבר נגד מכבי חיפה, ובכלל כל השחקנים של רוני לוי נתנו משחק יוצא מהכלל. הוא הספיק לו ניצחון 2-0, היה יכול להיות גם גבוה יותר. של הפועל חיפה שנמצאת מעליה, העבירה
לוי וגרצ'קי. אלי מוחמד ממש מזזית רגל וכל הזמן מנסה להגדיל קצב, לחמם את הקרסול, כדי שאתה יודע, בקור הזה זה גם כמו שאמרת כואב יותר, וביתר ירושלים צריכה אותו במרכז הקישור. נראה פה להופיע את הקרסול. ריח עולה לכדור, אמר לי עכשיו עושה חסך מדי עבור אבו עביד. פה. אולי נגיעה קלה.
תשמע, אם יש פה פגיעה, זה צהוב ועבירה. אני... זה... עבר מחליט פנדל. הם חושבים כמו השופט. אני חושב שבעיקר, ודיברנו על זה, הם לא מצליחים לסתור את השריקה. בדיוק להחליט שזה לא פנדל. וכשאתה לא חושב ב-180 מעלות אחרת מהשופט על המגרש, אתה לא קורא לביטול ההחלטה. מלך שערי הקבוצה ומלך הבישולים שלה מול איתמר ניצן, שהיא עצר פנדל בשבוע שעבר. מיץ' ארון שרי, האם הוא יעשה את זה גם מול אלטמן, שניגש לבעוט ומפקיע. הפועל תל אביב 1, ביתר ירושלים 0. עומרי אלטמן עם הראשון הערב. פנדל מושלם, הפעם הוא זורק אותו, ואלטמן בכושר הנוכחי שלו גם איתמר ניצן לא יכול לעצור אותו. פשוט מספרים מופרעים מהרגע שקלינגר הגיע לקבוצה. פנדל נהדר, הוא זורק את השוער לפינה אחת, שער שביעי של גל לפנימה. כן כן, מספר 7 עם 7 שערים, ויש פה חבורה של אדומים חוגגים ביציע טדי. הסטריפ עם ההחלטה המעניינת הזאת, יודע, גם אם הוא לא נגע בו, על עצם המשחק המסוכן יש כאן את השריקה. עושה לנו את המשחק למעניין יותר. שוב, אני מסכים איתך, התנועה הייתה תנועה קצת מסוכנת, רגל גבוהה, דברים ששופטים, בטח באמצע מגרש קל להם לשפוט, בהחלטה של פנדל, זה... קשה לקחת החלטה שכזו. בדיוק, זה המחליט הראשוני אומר לא פנדל, אבל אתה יודע, עם החוקים קשה להתווכח, וכשיש משחק מסוכן ברחבה, שורקים, בטח בעולמות עבר האלה, כמובן שגם על המהלך היה כרטיס צהוב של ברדסקה, זה כבר מאחורינו. ביתר ירושלים צריכה להתמודד עם המצב החדש, יש לה 80 דקות לחזור למשחק. השער הראשון שהפועל תל אביב מבקיעה נגד אחת משלושת הגדולות במפגשים ביניהם, וזה משנה את סיפור המשחק הזה לחלוטין. ביתר עכשיו צריכה לרדוף אחרי הפועל תל אביב, שכמו בשבוע שעבר לא כובש את שער שדה, גם נגד קריית שמונה הבקיע משני פנדלים של אלטמן, גם עכשיו. דווקא מגיע ראשון לכדור. לומה. אתה בא לקבל. הנה הצירה לממן. הצמד חמד החדש. מיום ראשון על השער של הפועל תל אביב. מהלך טוב בין שני שחקני הרכש שהגיעו לפני שבוע. אלירה נטר וחנן ממן. נטר עם הדריבל, הכניסה שלו משמאל לאמצע, וממן אלוף, אלוף, ולהיכנס בין ההגנה לבין הקישור, לקבל את השלושה מטר האלה להתקדם מול ההגנה. בועט, הרעיון טוב, לפינה לא מספיק מדויק, אבל אולי עכשיו ביתר נכנסת למשחק. דמרי עכשיו השתלט על הכדור, ברשצקי איתו. עדיין ברשצקי, סטירובסקי לבד על סף הרחבה, הכדור לא מגיע אליו, אבל עדיין הפועל תל אביב עם הרבה שחקנים בהתקפה הזו. זאת הגבהה חזקה מדי שאלטמן לא בטוח שיגיע. ושמע, ברדסקה חוץ מהפנדל ראית בהתקפה האחרונה פעמיים עוברים אותו די בקלות. עוד איגוד כדור שם של קריאה, סטירובסקי, ביתר לא נראה טוב, והפועל בהחלט נראית לא רע בדקות הראשונות של המשחק הזה. אייזן, שוב ברשצקי, סבירובסקי לידו, מקבל את הכדור, מחזיר לברשצקי. בוץ לזכותה של הפועל תל אביב. Thank you.
דיוגו ורדסקה עם הכדור. עלי מוחמד. רוצ'קין מקבל באגף. עטר כל הזמן בקרבה אליו. של הפועל. ניר קלינגר, למי ששכח, בעונה שעברה היה בביתר ירושלים, הגיע במהלך העונה במקום גיא ליזון, לא הצליח להביא את הקבוצה אל הפלייאוף העליון, ובסוף העונה גם נפרדו רכב מהקבוצה, נדד דרכו מהקבוצה ומצא את עצמו באמצע העונה הזו, מחליף את ניסו אביטן והפועל תל אביב, והנה הוא שוב כאן בטדי, מוביל אל ביתר ירושלים, השער המוקדם של אלטמן מהנקודה הלבנה, רבע שעה מאחורינו. אלטמן קונטה, כדור לפלומה, רוצה להמשיך לקונסטנטין, יש שם רגל אדומה שמתערבת. פלומה פיץ לו, דומה יכול להיכנס עכשיו לרחבה, זה מה שהוא מנסה לעשות, טענה מגיעת יד, האם גם ביתר זכאית לפנדל? פריד אומר לא. קודם כל זה ייבדק כמובן בבר, נכון? לא כל אירוע שכזה, ואם הוא יגלה שיש פנדל הוא יסמן. הוא קופץ לאייזן ליד, אמרי. הוא פוגע לו ברגל ואז ביד. אבל אני לא חושב שהיד שלטה בכדור וזה שינה משהו. איך נראה? בדרך כלל שהכדור ניתז מהרגל ליד, לא שורקים, אלא אם כן היד רחוקה מהגוף בצורה מוגזמת. וכאן היא הייתה ממש צמודה. אני לא בטוח שאי אפשר לקופים בה. אבל אנחנו גם לא היינו בטוחים שהפנדל הראשון נשאר. עכשיו אנחנו גם צוקים במקרה. פריד לא שורק. בצדק לא שורק. לא היה קופים בה. קרן לביתה. קונסטנטין מגביע. אפשר להפקיע גם לא מהנקודה הלבנה. הפועל מרחיקה את הכדור. איזו מסירה רעה של ורדסקה ישר לעומר דמרי. ורדסקה התחיל את המשחק הזה הפוך, פשוט הפוך. שבוע שעבר רובי קונטה היו טובים מאוד. שצקי מנסה להחזיר את זה לאבו עביד, הנה הוא מצליח, וגם אבו עביד כמעט נשלים עוד מסירה. מי הקבוצה השולטת במשחק? זאת ההזדמנות שלכם לבחור, תזכו בשוברים. יש משחק? יש דומינוז! פיצת שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם. דומינוז פיצה! נבחרת המוסקים של שגריר. שגריר, המגרש הביתי שלכם לתיקוני רכב אחרי תאונה. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. מי ששולט במגרש, מנצח! Anytime. Any place. Teddy Run. גריסמן צריך להיזהר שם מפלומה. עזיר את זה אחורה לרז שלמה. הוא מנסה ללחוץ על הבלמים של הפועל. הלחץ הזה כמעט מביא לחטיפה. קונטה. הוא הופך להיות משחק של חתול ואחבר. פועל תל אביב, עוד שהשעון יתקתק, טוב לה. עכשיו ביתר צריכה לשחק גם נגד יותר צפיפות וגם נגד הלחץ.
אדומה. הנה ראש ממשלת ישראל ביבי נתניהו נכנס עכשיו לאצטדיון כדי לצפות במשחק. מבחינת האופס אפס טוב. כן, הוא לא ראה את הגול של האטמן. עומר דמר עם הכדור. מרוצה מפתיחת המשחק. ובעיקר מה זה להוציא מים מהסלע, ורוני לוי בבעיה. הפועל תל אביב הבקיע השנה 22 שערים, 12 מהם בנייחים. יותר מ-50% מהשערים שלה בנייחים. קבוצה שקשה לה מאוד במשחק מסודר להבקיע שערים, צריכה לדעת לנצל כל חצי הזדמנות בנייח, להגיע ראשונה לכדורים, להיות יותר נחושה, וזה מה שהיא יודעת לעשות. פנדל זה גם נייח, נכון? זה גם הגיע מנייח של קרב. נכון. דני. מי היה את זה טוב לרס שלמה? דני לעבירה, לבשם. רס שלמה. נפסח מידה לבור פרצמן. ביתר שולטת בכדור, אבל בעטה פעם אחת בלבד לשער, כי הפועל תל אביב מקשה עליה את הנעת הכדור מצד לצד. היא רוצה להגיע לאחד על אחד של עטר, לאחד על אחד של פלומה, והפועל תל אביב מצופפת כל כך נכון וטוב שהיא לא מצליחה לייצר יתרון מספרי בשום מקום במגרש, וזה גורם לביתר להתעקע ולעשות בסוף פעולה לחוצה ופזיזה. צעיר. שלומי אזולאי, אמן, דוב טוב לאטר. המצירה הארוכה לפלומה שמצליח להשתלט יפה מאוד. עלי מוחמד, מקפיץ יפה לקונסטנטין, חזק מדי. חוזר מהר מאוד לביתר. עכשיו מנסה ריח הוא טוב לגרצ'קין. גרצ'קין נותן לו מקומה חזקה מדי, ועכשיו הוא חסר בעמדה שלו, אבל ריח ממלא את מקומו. צריך לעצור עכשיו את ברשנסקי, מוטר אותו. אבל לא כל כך מדויק, לא קבוצות לא כל כך מדויקות, אבל אנרגיות ולחימה על כל כדור יש פה בכמויות. עבירה של פלומה וברשנסקי, הזדמנות נוספת לבחור את הקבוצה השולטת במגרש. תכנסו לפייסבוק שלנו ותזכו בשוברים. בשבילי, רק דג ישראלי טרי. עכשיו אפשר להגשים. חדש, מרצדס בנץ בליסינג פרטי מבית קולמוביל, היבואן הרשמי. רוסקי סטנדרט, וודקה חד וחלק. עכשיו במקבוק חדש, רוסקי סטנדרט. שלמות זה כשעבר פסל גול של הקבוצה היריבה. טורנדו. עכשיו, כל מושלם.
שלמה. לא, זאת מסירה לא טובה. מזה הפועל תל אביב צריכה להיזהר. ג'יאף מסתובב יפה, אבל מוסר פחות יפה. אבו אביד, דיברנו על המהירות שלו. עכשיו הוא עושה עבירה ורדסקה. קודם כל, הדאבל פס היה מצוין, אבל הייתה חסרה הצטרפות לתוך הרחבה. בקומן היו רק שתי אופציות של מסירה בתוך הרחבה. ביתר ירושלים חייבת להעביר את הקצב בלי הכדור. והפועל תל אביב מצופפת בהגנה, חייבת לשלוח הרבה יותר כלים קדימה ומהקו השני. עוד קרן של קונסטנטין. אתם מחזירו את הכדור. אמן, מוחמד, זה כדור מעניין. אבו אביד מגיע אליו ראשון. רצ'קין, עטה, זה המקום שהוא אוהב, ברגל ימין. לא מצליח לאיים על השער. שוב בלטר מתנפלת. אמן מנסה מרחוק. בינתיים שני איומים של ביתר שייכים לחנן ממן מחוץ לרחבה, לא מוצא את המסגר. עוד הזדמנות לבחור, קבוצה שולטת בערב הזה כאן בטדי, ואחד מכם מסגר בשובר. איך תגרום לכסף שלך לעבוד? לא יודע? וידע, השקעה חכמה בהתאמה אישית. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. מי ששולט במגרש מנצח. Anytime, any place. Teddy Run. שמים לב למוצרים ישראלים. ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. פינדר פצוע ולא נמצא בסגל של ביתר ירושלים. נשחק גם בשבוע שעבר נגד מכבי חיפה. מאוד מוקדם במשחק. עבירה ברורה של פירסמן, המפריד לא שורד שם. אני לוי רוצה גם כרטיס צהוב לבלוק למגן השמאלי של הפועל תל אביב. יכול להיות שגם היה מקום לצהוב. הפועל משחקת כאילו היא רוצה לסבול עכשיו 60 ומשהו דקות בשביל לגמור את המשחק הזה ב-1-0. ומה שביתר צריכה לעשות זה להניע את הכדור בחוכמה, להטיש אותה, כי הפועל תל אביב לא מנסה כבר להעיין יותר. זהו, זה עמוק מדי של קונסטנטין. זה אומר, זו דקה מוקדמת מדי כדי לשרוק, כדי לשמור על תוצאה. תגיד לי, זה לא כרטיס צהוב? הוא תופס אותו, אבל עדיין בירסמן אפשר שערי להוציא צהוב, אבל אני חושב שמעבר לזה ביתר צריכה להתרכז לא בשופט אלא בלחץ שהשחקנים שלה משדרים בפעולות שלהם. חצי שנה ראשונה, פרדי פלומה, גם החלפה, גם הגנה.
מי שעדיין ככה מופקים היום הם עטה וממן ואלי מוחמד, שלומי אזולאי כמעט לא הזכרנו את שמו, ביתר צריכה יותר שחקנים מחוברים למשחק. היית כמה זמן ביתר ירושלים הניע כדור מצד ימין ולא החליפה אגף בתוך הצפיפות? איך אפשר להיכנס עם הראש בקיר ולפצח הגנה צפופה שאתה עושה את אותם דברים שוב ושוב? נתת כדור בצד אחד, תעביר מהר למגן או לקשר שמצטרף לצד השני, ושם תנסה למצוא אזור דליל להפתיע הגנה. ביתר לא משחק מספיק חכם ולא סבלני ולא עושה את התנועות הנכונות בזמן הנכון כרגע. לסיום המחצית הראשונה אחת אפס לפועל תל אביב, מפנדל מוצלח של עומרי אלטמן בדקה התשיעית. ורדחקה ממשיך לטעות כל הזמן. דמרי עכשיו לספירוצקי, איזו החמצה, והפועל תל אביב עוד יכולה להצטער על הדקה ה-30, כי עכשיו היה חייב להיות פה 2-0 על לוח התוצאות. דמרי בפעולה גדולה, אומרי, מסדר לספירובסקי מצב ששחקן רק יכול לחלום עליו. איזו ביתה גדולה. אני לא מבין מה ורדסקה עושה בחצי שעה הזאת על המגרש. הוא פשוט מכין לשחקני הפועל תל אביב. דמרי בא להוכיח ולגנוב את הכדורים האלה היום. ספירובסקי היה צריך להכניס את הפס הרבה, הרבה יותר טוב, כי הוא שחקן טכני. שחקן שאתה מצפה ממנו מהמקומות האלה למצוא מסגרת. בקווה שערים יותר מסובכים ממה שעכשיו היה מונח לפתחו. החמצה ענקית של הפועל תל אביב מ-2-0, וכבר בור גדול לצאת ממנו עבור ביתר ירושלים. אבל זה לא 2-0, אנחנו עדיין על 1-0 לזכות הפועל תל אביב. הכדור לא ניתן קיצה אל הדשא, פשחה, מה אתה שומע באזור הספסל של רוני לוי? אם עד עכשיו רוני לוי עמיך היה עוד צלחן כלפי ורדסקה, זה כבר נגמר. אור זהבי קם להתחמם, ורוני לוי מאוד מאוד כועס על הבלם, לא רק על הפנדל, גם על הטעות עכשיו שכמעט הוביל על השער השני של הפועל. כן, חתישה מאוד מאוד לא טובה של הבלם הפורטוגלי של ביתר ירושלים, דיוגו ורדסקה. וכאן יש על מי לסמוך, הערב פחות. פעם אחת מתוך הרחבה במשחק הזה. אתה רק לאבו עביד בראש.
להכריע. מחפש את הזולאי, אבל שני בלמים מחכים שם. מירובסקי, לא מדויק לקריח. שוב הזולאי, מגב לשער, מניח לקפטן שלו קריח. קריח בשמאל, לא הרגל החזקה שלו, אבל קרן הוא מצליח לגרד. וגם עושה תנועות לקהל, קדימה, תתעוררו. קודם כל הוא חטף והצטרף. קשר אחורי שמצטרף. חסר שם המגינים שהצטרפו בזמן, קשרים שיכנסו לעומק, ומאוד חסר בביתר ירושלים. ועד עכשיו המצבים היחיד במשחק הזה היו מעניינים, בואו נראה. קונסטנטין, כרגיל, האיש שאמון על הפרנות. הוא חוזר אליו, למצב אולי קצת יותר נוח להגבהה. מי קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק? זה הזמן שלכם לשתף אותנו ולזכות בשובר מתנת ערוץ הספורט. מתלבטים ליזום משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. עשר דקות לסיום המחצית הראשונה כאן בטדי, הקהל של הפועל תל אביב. עמדת ניצחון כרגע, ואם הם אכן יחזרו הביתה עם שלוש נקודות, הם יעשו קפיצה של שני מקומות בטבלה עד למקום החמישי על חשבון הפועל חיפה והפועל חדרה, והתייצבו עם 35 נקודות רגע לפני הדרבי התל אביבי שיתקיים בשבוע הבא בבלומפילד. שוב, הדאבל פס לפני זה היה מצוין עם אליו הנטר, אבל רק שלומי אזולאי היה על ארבעה שחקני הפועל תל אביב. ההצטרפות זה דבר שביתר ירושלים לא עושה טוב במחצית הזאת. המהלך האחרון עורר פה את הקהל, והקהל האדום הרמי מהרגע שהתחיל, אבל גם הקהל של ביתר עכשיו נכנס לעניינים. שדוחפים קדימה,
גם גרצ'קין שכדור ארוחה וגם קונסטנטין שבועט מצוין, חסר לו מעט מאוד, לא מאמין שהשוער יכול להגיע לכדור כזה אם הוא במסגרת. אבל פה מצד לצד מהר, הצטרפו מגנים דוחפים, קשרים דוחפים, ככה נראית קבוצה שרוצה לפצח הגנה באמת. קונסטנטין יש שני שערים, העונה כמעט העלות השלישית. אייזן לדמרי, ריאב חוטף לאלטמן, של שער, זה הזמן שלה להגביר קצב רגע לפני שהמחצית הראשונה מסתיימת. קונסטנטין נומה, רצ'קין מקבל את זה, ההתבעות שלו היום לא טובות. שולטת, שוב הזמן לבחור, אחד מכם יזכה בשובר מתנה. המהפכה החלה. LG ZSEV, הג'יפון החשמלי הגיע לישראל. LG Mobile Generation. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. עזריאלי, כללה אקדמית להנדסה, עומדים הנדסה באווירה ירושלמי. חדש, מרנו סטודנטים. שלמות זה לשים שלושה ולקחת את הכדור הביתה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. שלו מעט מאוד החזקת כדור, אבל שני המצבים הכי מסוכנים היו של הפועל תל אביב, והיא מונעת מביתר בעיקר להגיע לדברים שהיא אוהבת. אולי עכשיו היא תגיע למשהו שהיא אוהבת, קרן. היא תסתפק בקרן שנותרו שתי דקות לסיום המחצית הראשונה.
שוב ביתר עושה עוד דאבל פס טוב, ושוב לא מצטרפים מספיק שחקנים לרחבה. קונסטנטין עמד שם, היו רק עטר ואזולאי. איפה מוחמד? איפה ממן? איפה אחרים שיכנסו פנימה? איפה הם? הפעם כלומה מקביעה את הקרן, וכמעט שער שוויון של שלומי אזולאי. די במקרה הסיפור הזה נולד, אבל זה היה מסוכן. קיבלנו קרן שהתחילה את המשחק בסערה, וכמעט גם סיימה את המחצית. דמרי בישל אזולאי, שים לב. כן, אבל איזה תגובה של שלומי אזולאי, צריך לשים את הגוף כמו שצריך. הזדמנות הכי טובה של ביתר ירושלים. שישה שערים יש לאזולאי העונה. מלך השערים של הקבוצה. שערים עיקרי בקבוצה כבר בארצות הברית, ב-MLS, בקריירה החדשה שלו, בקנזס. הקלומה נפגש שם. מקווה בשבילו שלא בצורה חמורה. שחקן מחזיק ברך, זה תמיד מפחיד. נזמן לכאוב. תוספת זמן של שתי דקות, יש עוד שתי דקות לביתר לנסות ולהשוות במחצית הזו. רמן, צפים ממנו לפעולות קצת יותר איכותיות באזור 20-25 מטר, הוא בעד פעמיים השער לא מדויק, אבל הפסים החכמים, הדבר שעושה הבדל, אותו הופך לתת, הוא גדול לאזולאי, צריך להוציא את הרוחב, נשאר נהדרת של רז שלמה, מונע כאן, עוד מצב מסוכן מביתר. עם כדור בין שניים, הנה פרדי קלומה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ומסירה לאלי מוחמד. ארבעה צהובים שחורים ברחבה ועוד שלושה מחוץ לרחבה. הנה קונטה, עוד כדור, אז אולי מנסה להשתלב. דקה אחרונה בתוספת הזמן, גרצ'קין, ביתר לוחצת, עטר, מאבד. פה הוא יכולה למשום לרווחה, יש עבירה לזכותה. קודם כל רז שלמה ודגני מתמודדים מצוין עם כדורי הרוחב של ביתר ירושלים, ואם היה אפשר לעשות לקט של כמה פעמים הם עשו דאבל פס נכון ולא היה מי שיצטרף ולא היה כדור רוחב נכון, רוני לוי יכול להוציא לא מעט כאלה מבחינת ניר קלינגר, כל מה שהוא רצה במחצית הזאת עבר. ביתר ירושלים יצטרכו להיראות יותר טוב במחצית השנייה. השחקנים יצטרכו להיראות יותר טוב על הדשא אם הם רוצים לצאת עם נקודות מהמשחק הזה, כי כרגע שלוש הנקודות נוסעות לתל אביב. מיד תגיע השריקה לסיום המחצית הראשונה. הנה זה קורה עכשיו. הפועל תל אביב יורדת ליתרון, יורדת ביתרון להפסקה. זה האיש שכובש מהנקודה הלבנה בדקה התשיעית, עמרי אלטמן. משחק מעניין, ולא נאמרה פה עדיין המילה האחרונה. כן, ברגע שהפועל תל אביב, בעיקר בזכות הנחישות והמשחק המבועל של ורדסקה, עשתה פה את ה-1-0, היא פשוט התישה את ביתר מבחינה הגנתית, הוכיחה אותה לשחק משחק לא נוח, גם בפעמים הבודדות שביתר הגיעה לאגפים, לא הייתה מספיק הצטרפות, לא היה כדורי רוחב טובים, ו... הפועל תל אביב בסוף בעטה את שתי הבעיטות הכי מסוכנות לשער במחצית הזאת. הנה המחצית השנייה, יוצאת לדרך, הפועל תל אביב תתקוף עכשיו את השער שם ימין לכיוון הקהל האדום שלה. רוצה לסיים את הערב הזה עם שלוש נקודות ומקום בפלייאוף העליון. זה המשחק הזה, השערו עוד שני מחזורים בלבד.
לסיום העונה הרגילה. רדי פלומה, הנה ביתה, כבר בהתקפה הראשונה, מגיע קרוב לרחבה, האם יש שם עבירה? פריד אומר שלא. התקפה מצוינת, ו... היה מגע של קונסטנטין עם... פירסמן, להיבדק, ואם תהיה סיבה, כמובן שיקראו לפריד בבר. הנה מאמן מעביר את הכדור לקונסטנטין, שפשוט פשיט את עצמו. ניסה לסחוט יותר מאשר עבירה אמיתית. יותר מהאגף ימין כי להפועל תל אביב פירסמן פחות טוב הגנתית מאשר אבו עביד בצד השני, ולכן הוא חייב לקבל הרבה יותר עזרה. עכשיו פירסמן וקונסטנטין באיזושהי התפוטטות מיותרת, התחיפה הזו והמפעילה של פירסמן, צודק, מוציא צהוב לקונסטנטין. קונסטנטין הוא המוצב השני אחרי ורדצקה. של הפועל תל אביב הוא מספר 7 של עמרי אלטמן. ומה קורה לברדסקה? שוב הכדור הזה צריך להיות של שני הבלמים, אם דמרי יותר נחוש כמו בימים שהוא היה דמרי, זה גול. הוא זורק את הגוף שלו, את הרגל קדימה, מפקיע. היה חייב לגשת לכדור הזה עם כל מה שיש לו. אלטמן נתן לו כדור גדול בין ההגנה לשוער, כדור שחייבים לקחת אותו ולהבקיע ממנו גול. חלוץ מחכה לרגעים האלה. שוב ברדסקה מאבד את ה... את המיקום שלו. אלטמן עושה על הפעולה גדולה ודמרי, איפה הנחישות? עלי מוחמד, אתר מסמן לו, ומוחמד רואה אותו, אבל בדרך נמצא אבו עביד. אז אולי עכשיו רצ'קין לאתר, אז אולי רובסקי משגיח עליו, עוד אז אולי לקריאף, קריאף נכנס לבועט. ניסיון טוב של הקפטן הביתרי אופיר קריאף. קריאף עושה עבודה טובה מאוד גם בחלק ההגנתי, גם מנסה לדחוף ולהצטרף, אבל שוב ביתר נתקעת באותם מקומות, בועטת מ-20-25 מטר במצבים לא הכי נוחים. שירי, ספרי לנו מה עוד קורה במחנה של קלינגר. בחדר הלבשה, בעיקר על מה שהוא אמר גם לנו ומול המצלמות על התקופות המעבר, הוא רוצה לראות שיפור בעניין הזה, אבל מעבר לכך, ממש לפני עלייה לקר הדשא, הוא לקח גם את עמרי אלטמן, גם את אורל גני, ואמר להם, אני צריך אתכם עכשיו ב-120% ריכוז, אני רוצה שתתנו אקסטרה מחויבות, אקסטרה אחריות, ביתר, ותעשה את הטעויות, תסתכלו חכם. תודה שירי, ראינו את הסטטיסטיקה, ביתר עדיין לא עימה למסגרת, אפילו לא פעם אחת. תוך שבעת האיומים שהיו לה
אף אחד מהם כאמור לא פוגש את המסגרת. הנה דמרי בתוך הרחבה, זאת תהיה קרן לזכות הפועל תל אביב. דמרי הגיע לטדי, אתה יודע, זה אולי לא אותה חדות כמו פעם, אבל הוא פה, הוא לוחצה, הוא בסדר גמור. רק אומר, בכדור רוחב היה חסר שם טיפה משהו של פינישינג, אבל אין ספק שמבחינת גישה הוא בא היום לעבוד. קרן להפועל תל אביב. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו ותוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. כל שחקן דורש תימון, וכל פאנצ'ר דורש תיקון. עכשיו הוא אותו דיפו, הוא פאנצ'ר חינם. ובאיחור של 20 דקות פריד מתחיל להגיע לשחקני הפועל תל אביב. תפסיקו לבזבז זמן, הם עושים את זה כבר הרבה מאוד דקות. זהו, אזהרה בעל פה אחרונה, פעם הבאה זה יהיה כרטיס צהוב. יהיה צהוב עד סוף הערב לג'רפי. רוב הסיכויים שכן. כדורים במגרש, תופעה מוכרת לנו. עכשיו רק כדור אחד שנמצא אצל מספר 16 לירנה. הנה אתה ג'רפי עובד ושוב באתר, וגם זה נבלם. סוף סוף איום למסגרת, אלירנטה עדיין ביתר. קונסטנטין מוציא את הרוחב וג'רפי הוא האיש שמונע מביתר את שער השוויון. ביתר ירושלים לא הולך לה במשחק מסודר, זה הייתה חטיפה במעבר מהיר. הפעם לא לקחו את אלירן עטר שנכנס פנימה, לא לקחו לו את רגל ימין, והוא הגיע לשני מהמצבי הפקעה טובים. ג'רפי עם עדיפה, לא היי היי, אבל הנה
פה אבו אבי נשאר באחד על אחד ואף אחד לא עוזר לו באמצע. העדיפה של ג'ירפי לא כל כך טובה, אבל מיד אחר כך אבו אבי תיקן. אבו אבי תיקן. איך כל פעולה כזאת מעוררת את הקהל של ביתר ירושלים, הם צמאים לפעולות כאלה. אם זה המהלך שיכניס את אלי רנטר למשחק, כאמור, איום ראשון למסגרת מצידה של ביתר ירושלים. אנחנו כבר בדקה ה-56. עבירה על עטה. הוא ממהר להוציא קדימה את ממן. ממן ממשיך את זה ימינה. את פרדי פלומה. קונטנטין. חמד מאחורה, צריך למסור לו קונטנטין. הוא לא עושה את זה, ומאבד את הכדור. ואין לעבירה עליו. קיבל שריקה. ומאן איבד את הכדור, לא הייתה עבירה, פריק צודק. שולטת בערב הזה, אני גם אזכה בשומר. למשכנתה, מה החוכמה הגדולה? שהביטוח עליה יהיה קטן. ביטוח משכנתה הפניקס מארט. פולו רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. שלמות זה כשעבר פסל גול של הקבוצה היריבה. טורנדו. עכשיו, כל מושלם. את המומנטום, אבל עדיין מתעקש על הכדור הזה. פילסמן. פילסמן מנסה
שהוא יוצא להתקפה, הוא משאיר שם חור, הוא מעבד כדורים ומשאיר חור. בור, לא חור. אלי מוחמד, עטר, עוצר, מסתכל, בועט בשמאל, גני, חוסם אותו, נופל אל הדשא. יש עוד חצי שעה של כדורגל לפנינו. גני מתאושש מהר, שוב ביתה. ורדסקה לקונטה. תלומה. אלי מוחמד שנושא עבירה ברורה. אבל פריד לא שורף. רצ'קין. זה כדור טוב! מנצ'ה עצמי של גני. קודם כל, גני לדעתי הציל פה גול. זה הכדור הכי קשה לבלם שצריך לגלוש לכיוון המסגרת שלו. גרצ'קין הפעם, סוף סוף, הציל כדור חד בין ההגנה לשוער. פריד נתן יתרון, לא יודע אם הייתה עבירה, אבל גרצ'קין הפעם, כדור רוחב אדיר. קרן מהירה, קרן מהירה של ביתר. אין זמן לנשום, הכדור הפעם לא מגיע ליד. כדור חוץ, בזכות הביתרים. אלי מוחמד לקונטר. גם הוא השתתף במשחק ההתקפה של ביתר, סמכו עליו, הוא לא יפספס הזדמנות. אבל הפועל לא משחקת, כדורגל אפילו מנסה כבר הרבה מאוד דקות. תלומה עם הכדור. עטה, גרצ'קין. קצת מדי הפעם, רק דמרי בשפיץ. יודע לשוחח טוב על הכדור, דמרי. זה בורח לו, לא יישאר שוב של ביתה. אחמד וברשצקי עובדים כל כך קשה בהגנה שאין להם כוח לצאת למתפרצות. חנן ממן. לקונטה. תלומה. תלומה עדיין עם הכדור. קרן. יותר מעורב במחצית הזו לעומת המחצית הראשונה. 10 דקות שביתר משחקת בקצב הרבה יותר גבוה. הנה ההגבהה של עטר, אבל יש שם שריקה עוד קודם לכן. שוב פריד בתפקיד המגשר. נתקו את הקרן שוב. שעתקי בורח לקונטה. הנה המתפרצת של הפועל תל אביב, 5-2. דמרי צריך למסור, אבל הוא נופל אל הדשא, והפועל תל אביב מפספסת הזדמנות ל-2-0. עוד איבוד כדור של ביתר. אוי אומן. ורדסקה בתור בלם נותן כדור רוחב שמוציא מתפרצת נגדו. תשמע, ורדסקה במופע אימים היום. ודמרי, דיברנו על זה שהוא בא לעבוד, אבל הוא לא חד. אתה רואה את זה בפעולות שלו שהוא צריך לעשות הבדל? הוא לא חד שם. עובד קשה במגרש, היה צריך במתפרצת הזאת לעשות הרבה יותר. אגב, מחמאות לברשצקי על המסירה הנהדרת לדמרי. הפריצה, ראית איך הוא ברח שם לקונטה על הקו? מהלך מרשים שלו. הנה שוב ברשצקי מחפש את דמרי. הפעם ורדסקה סוגר טוב. אלי מוחמד. דקות ארוכות לא ראינו את הפועל תל אביב בחלק המגרש של ביתר ירושלים. עכשיו ראינו. אופיר קריאה. שבע שנים ביתר לא ניצחה בטדי את הפועל תל אביב. עכשיו היא קודם כל רוצה נקודה. רצ'קין. תשמע, זה מלאה לפחות שביתר עבר שחק 4-4-2. אלירן עטר כל הזמן נדבק לשלומי אזולאי בהתקפה. פלומה כל הזמן עובר צד. או שפלומה מבלגן את המשחק, או שהוא מגרו ל-4-4-2. אבל פלומה עזב לגמרי את הצד שלו, משחק
באגף אלי רנטר ממש צמוד לשלומי אזולאי. שוב ורדסקה עם הכדור לקונטה, הסירה מגיעה לגרצ'קין, נומה הולך חסק ימינה לקונסטנטין, מוחמד ריה מניעים כדור מטה, מעביר את זה יפה, כלומה פותח רגליים, קונסטנטין, הנה כדור העומק, הרחקה שם לא טובה, עטר מנסה להשתלט, גני מרחיק, מרחיק את הגוף למספרת אלירן עטר וויתר בסוף, מגיע יד של קונסטנטין, עוד הזדמנות לבחור מי קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק, ואחד מכם יזכה בשובר מבחינת ערוץ הספורט. מתלבטים איזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. החברים של אוחנה אומרות הכל. זה רוח מתוחתך במחנה הבית"רי, קונטה מדמם בראשו, לכן יורד לקבל טיפול. אולי הגיע הזמן לחשוב על חילוף. מבחינה התקפית לרוני לוי יש את אדרי, רוטמן ועידן ורד. רצ'קין עובר יפה את ברשצקי, אמן מלא תלומה, ניתן בעקבותיו דני, מעוז ההגנה האדומה מרחיק עוד כדור עד קריאה, קונטה בינתיים חוזר לעמדה שלו, עלי מוחמד טוב לקונסטנטין ונכנס לרחבה, הנה הכדור רוחב והנה עמדר למשקוף מהחוצה, איזה מהלך נהדר של אלי רנטר, הוא כמעט כובש שבוע שני ברציפות במדי קבוצתו החדשה, רק המשקוף וג'רפי מנעו את זה ממנו, הוא גם התחיל את המהלך, הוא זה שנתן את הכדור לקונסטנטין להצטרף, איזה יופי, הוא משקיף את הגוף, ג'רפי אפילו לא נוגע, פשוט הוא משקיף את הגוף מהר אחרי שכדור פוגע בשחקן הפועל תל אביב, עושה פה פעולה כמעט מושלמת. רגע אחד אלטמן לא שם לב לקונסטנטין שברח לו, ואתר במחצית הזאת לוקח על עצמו הרבה הרבה יותר, גם בשפת הגוף מדרבן את השחקנים, לוקח את הכדור, נכנס לעומק, הוא האיש של ביתר, החילוף הראשון הערב יהיה של הפועל תל אביב, אוי, יש לנו עורך פה על המגרש, אותו יהיה קשה לתפוס, אותה, עומר דמרי, השקיע הרבה היום, שירי. כן, אז מייקל עולה מיד, כנס במקומו של עומר דמרי, ניר קלינגר עצבני, כועס, הוא מאוד לא אוהב את מה שקורה על קר הדשא ברבע שעה האחרונה, והוא מרגיש שהוא צריך לרענן את השורות, מה גם שהוא פשוט חש שדמרי שמיעט מאוד לשחק בחודש האחרון התעייף, ולכן הוא מבצע את החילוף הזה. תודה שירי. כן, אולי צריך להחזיק את הכדור קצת על הבלמים של ביתר עם המסה שלו, לתת קצת אוויר להגנה של הפועל תל אביב, עד עכשיו לא הצדיק את הציפיות, כמעט לא נכנס לרחבת היריב, אבל במשחק הזה הוא בהחלט יכול להחזיק כדור ולהוציא מתפרצות עם המהירות והמסה שלו. 20 דקות לסיום ההתמודדות, הזמן כבר התקצר לו, וביתר ככל שהדקות ינקפו
יהיה בלחץ גדול יותר על שער שוויון. הוא לא עובד לה כרגע. אולי מגיע לכדור הארוך של קונטה, הקשק רצ'קין יעקוף אותו. הנה מסירה טובה. ממן, ממן עם הראש, לא הייתה שם מספיק עוצמה בנגיחה. ביתר עושה משהו מאוד מאוד מעניין, היא מפלגנת את המשחק מקדימה, ראינו את אזולאי בורח הצידה, ואתר נכנס במקומו לאמצע, פלומה הולך פעם ימינה פעם שמאלה, והגנה של הפועל תל אביב לא יודעת את מי לשמור, ולכן ביתר יותר מסוכנת בדקות האלה. הנגיחה הקשה של ממן, מטווח מאוד רחוק, אבל ביתר נראית יותר מסוכנת בגלל הבלגן שהיא עושה ברביעה הקדמית של המקדימה. כדור שקשה לצאת אליו. ברשצקי, כל תל אביב לא מצליחה לארגן התקפה אחת מסודרת. שוב אתר עם הכדור, אלי מוחמד. ביתר ב-25 דקות האלה של המחצית השנייה כבר אימה יותר מכל המחצית הראשונה. רצ'קין, כדור טוב, וממן ממשיך להיות באזורים המסוכנים, אבל ממשיך לצאת מתוסכל מכל אירוע שכזה. מי הקבוצה השולטת במשחק? אתם שוב נקראים לבחור? אחד מכם יזכה בשובר. הדרך שלך להייטק מתחילה במכינה יהודית להנדסה באקדמית כנרת. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. פולו רל פלורן בחנויות פקטורי 54 ובאתר. עולם שוק ההון החדש של הבנק הבינלאומי, כי מגיע לכולם יותר. הבינלאומי משקיעים בך. תכף אחד מחביבי הקהל המקומי ייכנס, עידן ורד, בזמן שביתר מקבלת עוד קרן בעקבות ההרחקה של רז שלמה. כדור הקרן, רצ'קין מוציר לפלומה, נכון שלא קצרה מדי. גם שחקני הפועל תל אביב מאוד עייפים, אתה רואה שהם כבר לא לוחצים קרוב את שחקני התקפה של ביתר ירושלים, נותנים להם מרווחים, נותנים להם את השניים שלושה מטר כדי לחשוב, כדי לכוון. הנה עוד דוגמה, רביד רואה את הגב של פלומה, ועכשיו הוא גם מכשיל אותו. עבירה מיותרת כל כך, כי כבר הגיעה העזרה. הפועל תל אביב הייתה יכולה לחטוף את הכדור, במקום זה היא צריכה להתמודד עם מצב מסוכן. צהוב, המצב הראשון של הפועל הערב הוא אבו עביד. זה מתחיל מאיחור לכדור של אבו עביד, בהמשך למה שדיברנו עכשיו, שהפועל תל אביב עייפה. כבר כמעט שעה עושה רק הגנה, רק הגנה, רק הגנה, וברגע שביתר יקטה הילוך וקצב, שחקני הפועל מותשים ומאחרים. רוני לוי מוציא את הקפטן שלו, אופיר קריאף, ומכניס במקומו את עידן ורד. ועד עכשיו העונה שיחק 43 דקות, ועכשיו יקבל עוד 16. עידן ורד על המגרש. עטר מחפש את השער. הוא מוצא רק את התקרה שלו. עוד הזדמנות לבחור קבוצה שולטת. המהפכה החלה. MGZSEV, הג'יפור החשמלי יגיע לישראל. MG, Mobile Generation. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ולר שחם, הפנסיה הנבחרת. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. מי ששולט במגרש, מנצח. Anytime, any place. Teddy Run. רבע
השעה האחרונה. ונפגש המסכרן הזה שנועל את המחזור ה-24 בליגת הבורסה לניירות ערך. ביתר ירושלים כרגע הדרך להפסד שביעי העונה. הפועל תל אביב בדרכה לניצחון העשירי. יש הרבה זמן עד לסיום. עידן ורד מגיע ראשונה לגרצ'קי. ורד כבר נכנס פנימה. גרצ'קי מגביע כדור לעבר קונסטנטין. ולהה מגיע ראשונה, אבל מראה מאוד זה כבר לא אצלו. מייקל אולהה, הליגרי של הפועל תל אביב, באחד על אחד מול ברדסקה. ברדסקה לא ביום טוב. אולהה בועט את זה ישר עליו במקום לנסות לעשות משהו קצת יותר יעיל. אולהה מתנהל כאילו מפחיד אותו שהוא מתקרב לשער. במקום להאיץ על ברדסקה הוא מעט ובועט עליו מחוץ לרחבה. אבל בוא נראה את המהלך האחרון. לא חושב שיש פה רגל של אייזן, מהרגל זה אולי ניטס ליד של אייזן. אני חושב שזה ניטס, גם היד צמודה לגוף, ניטס מהברך ליד. זה לא פנדל. ושוב, אותו סיפור שאתר נכנס לאמצע, מפעיל את קונסטנטין, יפה מאוד. במחצית הזאת ביתר שווה שער, בניגוד למחצית הראשונה שהיא לא הייתה במשחק. מסכים, בוא נראה. גם מצליחים לממש את זה. אלי רנטה, חצית שנייה טובה מאוד שלו. הנה המסירה לאלי מוחמד. מוחמד לחנן ממן. ארבעת פעמיים שלוש הערב. שוב ממן. הפועל תל אביב ויתרה על שלושת רבעי מגרש. מתבצרת בהגנה עם 10 שחקני שדה, כל האמצעים כשרים, הם רוצים להיות בפלייאוף העליון. ביתר ירושלים משחקת עם חנן ממן כקשר אחורי ואלי מוחמד, שני שחקנים שיודעים לדחוף קדימה. ניר קלינגר יעשה עכשיו עוד חילוף, יכניס את אימנואל בואטן במקום ניר לאט שיתעייף. גם לא צריך עכשיו לאיים עליו, לא שופב על הדשא. הפועל תל אביב פזבזה זמן במקומות אחרים בצורה יותר בוטה. תיאורטית הוא אמור לצאת לכיוון הקו חוץ הקרוב, אבל שם זה גם היציא המזרחי. תיאורטית. לך תצא לשם, כשחקן הפועל, בכל מקרה, מקסימום, פריד יוסיף חצי דקה. בואטנג נכנס לדקות האחרונות. ותכף פריד יוציא כרטיס צהוב. אחד מאנשי הספסל של ביתר. האם זה הצהוב הראשון בקריירה העשירה של מאיר ארוש? שחקן נשמה זה ידוע, אבל הוא עד עכשיו היה חף מצהובים בקריירה העשירה שלו. אוטוטו סוגרים 80 דקות בטדי. ביתר ממשיכה לשלוט. המון שחקני התקפה על המגרש. עטר, אזולאי, ורד, כולם פה, גם חנן ממן שממשיך לפספס מסגרת. בגדול הוא פספס הפעם. אני משאיר היום את הכוונת בחדר הלבשה, ניסה בימין, בשמאל, בראש. שום כדור לדעתי לא מצא את המסגרת. אולי אחד, אבל חנן ממן דווקא ביום כזה
שהוא מרגיש שהוא לא מפוקח בפעולה האחרונה לשער, תחפש אולי עוד כדור חכם, עוד הנעת כדור. אם ביתר תפסיד הערב, הקבוצה הקודמת של ממן, הפועל באר שבע, רחוקה ממנה רק שתי נקודות בלבד. המאבק בין שתי הקבוצות במקום שלישי, מקום רביעי לא בהכרח מספיק לאירופה תמיד. ביתר העלתה משמעותית את הקצב ואת האיומים, אבל רק 2 מ-16 למסגרת, זה מעט מאוד. קיבל את ההחלטה הנכונה, הזדמנות אחרונה לבחור אחד מכם יזכה בשובר מתנת ערוץ הספורט. חושבים לקנות ציוד חדש? חבילה להתחלפות העסק שתיקח את העסק שלכם קדימה, בנק הפועלים. והנה חילוף שני של רוני לוי, ממן יוצא, שלום אדרי, הג'וקר הקבוע נכנס. ביתרים, 8 מ-10 שחקנים התקפיים כרגע בהרכב. גם קונטה כבלם יכול פתאום לרוץ קדימה לסיים. אדרי כבר ידע לעזור העונה לביתר מהספסל, ועולה ממשיך לעשות פעולות שהן הפוכות לאינטרס של הפועל תל אביב. קונטה בועט מרחוק, ברשצקי, זה משחק טוב היום לפי ברשצקי. עמיזה קדימה את עולה, אבל הוא היה בנבדל. חונה בנבדל, רק 10 שניות. עולה, כמו שאמרת, עד עכשיו לא עושה את מה שניתן לך שהוא יעשה. עושה, אבל מוחמד. עבירה של פועטן. אדרי. הדריבל שמסתיים באיבוד. כן, לביתר, בדקות האחרונות. יש 90 מסירות לעומת 200 מסירות של הפועל תל אביב, עוד נתון שמצביע על השליטה המוחלטת של ביתר. לזכור את זה אם התוצאה לא תשתנה. רשצקי, עולה, סבירובסקי, סוף סוף לדקות ארוכות הפועל תל אביב יוצאת להתקפה עם עומרי אלטמן. פירסמן לעולה, עדיין לא הבקיע בליגה שלנו, ועכשיו תביאו שאלה של ביתה מהפריד, בואי את הקרן גם צריכה להיות פה קרן. למה ראו פה קרן? אני גם מביפור קבוצה שולטת בערב הזה, אחד מכם יזכה בשובר מתנה. החינוך של רמתכן, התרבות של תל אביב. פרויקט היוקרה, האור הרמתכן, להשקיף על תל אביב מלמעלה. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. פולו, רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. שלמות זה גול ניצחון בדקה ה-96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. רדי פלומה, בדקה ה-85 בעיצומה. אדרי המחליף, מעטה, בומה, מושך את קו, ונותן את זה לג'רפו, שם לידה. לפני דקה, פועל תל אביב הייתה צריכה לקבל קרן ברורה, אחרי שעולה, בעט את זה על עידן ורד.
מגיע לדשא. בלי שום קשר לכדור האם הפועל תל אביב תשמור על המסורת של ניצחונות חוץ במפגשים מול ביתר. הנה אלטמן, הפועל יכולה לגמור עניין עכשיו, אבל בואטנג מסורבל מדי. חמישה מפגשים אחרונים בין הקבוצות הסתיימו בניצחון של הקבוצה האורחת. אנחנו בדרך למפגש שישי ברצף שהאורחים מנצחים בו. זה כדור לעבר אתר. מה יעשה אלירן? למוחמד ומחזיר את זה לתלומה, תלומה לגרצ'קי, צריך להוציא כדור טוב, הוא לא מוציא כדור טוב, הוא מוציא כדור חזק ולא יכול לסכם בשום צורה לג'רפי. כך נראית הטבלה המעודכנת. הפועל תל אביב חולפת על פני הפועל חיפה והפועל חדרה ונכנסת לשישייה הראשונה. תזכיר לי מתי הייתה חמישייה כזאת בליגה כל הקבוצות הגדולות במרכאות, אני לא זוכר דבר כזה שנים. כן, כן. מאבק שם בין קונטה לעולה. האם עולה יקבל תוצאות? פשוט בלגן את המשחק כדי שיצא מזה משהו. אין באמת קשר אחורי לביתה ירושלים, כולם שחקני התקפה, אבל היא לא מגיעה ליותר מצבים. הפועל תל אביב עושה היום צעד גדול מאוד לעבר הפלייאוף העליון. גורלה ברגליה, גם אם היא תנצח בשבוע הבא בדרבי התל אביבי, תארח את הפועל חדרה במחזור האחרון של העונה הרגילה בבלומפילד. הסיכויים שלה גדלים משמעותי, שוב, בהנחה שהיא חוזרת הערב עם 3 נקודות. חדרה תהיה היריבה הבאה של ביתר ירושלים בשבוע הבא. אדרי, האם ביתר מסוגלת להמציא את השחקן שיציל אותה מהפסד בית? זה
דקות בלבד, מוסיף השופט ורדסקה לעבר אזולאי, קונסטנטין עם הראש פשוט נותן את הכדור לג'רפי, מוסר לו. קודם כל הוא עשה תנועה יפה לעומק, הוא זיהה ראשון את הכדור שנחת מסביבה, אבל ההחלטה השנייה שלו אחרי התגובה לא הייתה מספיק טובה. הוא רצה למהר לפני כולם ולא הייתה לו מספיק עוצמה או מנוף עם הגוף לנגוח יותר חזק. כולם על הרגליים, אף אחד לא מעיז לעזוב את האצטדיון. שלוש דקות לסיום תוספת הזמן. הוא פוגע באדרי, אומר פריד. הדקה התשיעית, 80, יותר מ-81 דקות היא לא באתה למסגרת. שליש מהביתות לשער מביתה ירושלים, אבל ברגעים שהייתה צריך היא עשתה פה הבדל. הפועל תל אביב באה לחזור הביתה עם נקודות, לא מעניין אותה איך. עידן כהן מחליף את מוטי ברשצקי שנתן פה את כל מה שיש לו על המגרש. עטר קיבל צהוב על דיבורים מיותרים. שתי דקות לסיום הערב הזה. רוני לוי. פועל עשתה את העקיצה שלה בתחילת המשחק ומאז רצתה שהמשחק רק ייגמר בתוצאה הזאת, פחות לשחק כדורגל, פחות לתקוף, פחות ליזום, וביתר לא הצליחה במשחק חתול ועכבר הזה להגיד כמו שצריך. בעצם שלושת השערים האחרונים של הפועל תל אביב מהנקודה הלבנה, צמד של אלטמן בשבוע שעבר מול קריית שמונה, אחד מדויק הערב, 6-6. מי זוכר את החמישייה מול מכבי חיפה? דקה אחרונה בערב הזה, אדרי מגביע, בואטנג ראשון, עולה רוטמן, קונסטנטין עם הכדור, הקפאה טובה אבל הנגיחה לא לכיוון, מחכים שם דברים לתוך המגרש. ביתר, אולי הניסיון האחרון של ביתר ירושלים להינצל מהפסד בית. רוטמן עושה עבירה וגם הוא ייכנס לפנקס, זה פנקס חדש, כולם קיבלו צהוב, הרשימה ארוכה. תשמע, זה משחק לא קל לשיפוט, וחלק מהדברים פריד עשה טוב, חלק הוא יכול, אני חושב צריך לנהל קצת אחרת, כל בלבוזי הזמן וכל הדיונים האלה. זהו, תמו ארבע דקות תוספת זמן, והפועל תל אביב קרובה מתמיד. הניצחון הזה בביתר לרשום הערב כנראה את ההפסד הביתי הרביעי שלה. זהו זה, הפועל תל אביב וניר קלינגר עושים ניצחון גדול כאן בטדי. היכולת לא מי יודע מה, אבל השורה התחתונה, יש להם שלוש נקודות יקרות והם עושים צעד ענק לעבר הפלייאוף העליון. ביתר ירושלים מאכזבת בעיקר את עצמה. כן, והפועל תל אביב, הניצחון הזה הכי משקף את מה שעובר עליה מה שקלינגר הגיע. לא כדורגל גדול, אבל מגרדת ומגרדת, ואלטמן הוא זה שעושה את הדברים שעושים הבדל, והיא יודעת לנצח משחקים בכוח. עשה
אפילו ניצן לא אומר וואו, לא יודע אם הוא האמין שזה ייראה ככה, וביתה ירושלים שבאה לפה עם המון ציפיות, תתלונן על הפנדל הגבולי שנשרק נגדה, אבל היא הייתה צריכה לעשות 80 דקות יותר טובות ולהגיב יותר טוב. וביתה ירושלים, המקום השלישי ממש לא מובטח לה, פועל תל אביב בדרך להיות בפלייאוף העליון.